לפני כשנה פלוס התגבשנו לקונסטלציה הנוכחית, החלטנו שאנחנו רוצים לעשות משהו שהוא דווקא לא נוטה למוזיקת עולם או משהו כזה, שהוא מאוד כזה מפנים ואלקטרוני בסטייל שלו. הסיבה איפשהו שאנחנו רק עכשיו מוצאים תכנים, וכי במשך שנה מהרגע שנפגשנו עסקנו בגיבוש העניין. אני חושב שזה גם איפשהו עשה יותר טוב למוזיקה, כי הכל בא מגובש יותר ומחושל יותר. בונה על זה שהיד והרגל, ובמקרה שלנו הדיג' החזיקו את זה עכשיו הופעה שלמה. על קהל שרקד על מחשב לפנינו כמה שעות ועוד ירקוד על מחשב אחרינו כמה שעות, פתאום יש מובלט שבה בני אדם צריכים להחזיק את זה לגמרי לבד. זה הפתקה כל פעם. באנו לפה כדי לעשות איפי חורף, מין גרסה ביתית של המוזיקה שלנו, של האלקטרוניקה שלנו, של הלייב שלנו. בעקבות התהליכים שעברנו השנה, השינויים, אני חושב שהלכנו לכיוון קצת יותר פאנקי, ראינו להביא וייב שהוא קצת פחות מעולם אולי הטרנס, אלא יותר הפסיכודליה של המועדונים, משהו קצת יותר סגור, ואני מאוד מתרגש. אני יודע שכולם כאן באו לתת את הכי הרבה שהם יכולים, והרעיון היה לעשות את זה באמת פה באווירה יחסית ביתית, כי אנחנו מנסים לבנות איזשהו משהו שהוא מאוד משפחתי, כי כדי לנגן ביחד כמו מכונות חייבים להיות כמו אחים, אחרי זה פשוט לא עובד. אז לא אתה עושה את זה? מצווה שלי, אני מרגיש. מפה יש לך עוד קצת. בן אדם שמנגן עובר תהליך תמיד. לפעמים התהליך הזה כלול בהרבה פרקטיקה וטכניקה, אז קצת קשה לפעמים לעצום עיניים ולהיכנס לזה, אבל כשזה עובד וזה מתחבר, זה שווה הכל. כאילו כל פעם שאני עושה משהו כזה, אז לא אכפת לי מכלום חוץ מזה. לא צריך לאכול, לא צריך לשתות, לא רואה אנשים. יד. בננה, אננס וקוקוס. נשאר עוד טרק אחד, הכי פשוט. ואז מעלים מלא כלי הקשה. ו... הולכים לתפור אותו כמו נינג'ות. אנחנו בשלב הקריטי. בדיוק. אני שם שתי תיבות ואז נכנסים. סינה וזאת גאיה, זה באמת השמות שלהם, שמות של בחורות.
חציל, לך תשן סיגריה. לעשות סשן כזה בבית מגניב, עם אווירה מסביב, רק חבר'ה שרואים את כולם ומנגנים בלייב, זה חלום וזה יתגשם היום.